כן, מה השאלה? רצינו לשאול משהו. אם אני אוהב מישהי, למה אני צריך לסבול מזה שהיא בגדה בי, או עזבה אותי, או אפילו אני בחרתי לעזוב אותה, אם אני אוהב אותה באמת, למה זה קורה לי אחר כך? אוקיי, אז בוא נחדד את השאלה. אתה אומר כזה דבר, אם אתה אוהב מישהי באמת, זה אומר שאתה אמור לאהוב אותה, גם אם היא בוגדת בך או פוגעת בך. נכון. אז למה אני שואל כל הזמן? אתה שואל לי למה? עולה לי למה יש נפרדות. יש קשר? יש קשר. מה, לא שמעתי מה אמרת שם? שיש קשר ונפרדות. כל שאלה למה זה בעצם ממש נפרדות. בסוף, ולמה בכלל יש משהו? אבל כל שאלה היא נפרדות. בסדר, בסדר. לא, כי בסוף זה כאילו... בסדר, בסדר. בוא נתקדם על הנושא הזה של אהבה. בואו נדבר על נושא של... האם יש אהבה, האם יש אהבת אמת ללא תנאים בנושא של זוגיות? זאת בעצם השאלה, נכון? כן. כי אם אתה אוהב אותה באמת, בלי תנאים, אז למה אתה נפרד ממנה? או למה היא בגדה בי, כאילו... לא, היא בגדה כי היא רצתה לבגוד, אבל למה אתה נפרד ממנה אחר כך? איך אתה יכול להיפגע ממנה? היא אמרת לא עבודה עם תנאים. מה? אין כדור. עבודה עם תנאים, זה ברור. כי אם אתה אוהב אותה עם תנאים, אין שאלה. אין כזה מלכה בתנאים. אבל אהבה לא צריכה להיות בתנאים הזה, אבל אני לא חושב. בואו נדבר על זה, בואו נדבר על זה. אהבה אמורה להיות במוסס, אהבה אמיתית. אמורה להיות... יש כזה דבר אהבה אמיתית. זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. מוססת על תנאים, זה רק שאלה שלי. אהבה אמיתית, פירושו, בלי שום תנאי. נכון. מה זה אומר, רגע, מה זה אומר בלי שום תנאי? רגע, שנייה. זה אומר שגם אם היא מתעללת בך, גם היא יורקת עליך. גם היא עושה לך את המוות. וגם אם היא איתך ולא איתך. גם אם יום אחד, רגע, כן, גם אם היא איתך, גם אם היא עוזבת אותך. נגיד שהיא איתך, והיא מבקשת ממך משהו, אתה נותן לה, נכון? כי היא איתך. אבל אם אתה אוהב אותה באמת, ואתה נותן לה כי אתה אוהב אותה באמת, אז גם אם היא לא איתך, אתה צריך לתת לה. נגיד שאתה הולך הבוקר לעבוד, אתה חושב, מה אני אעשה בשבילה? אבל אם אתה אוהב אותה באמת, גם אם היא עוזבת אותך, אתה צריך בבוקר שאתה עובד להגיד מה אני אעשה בשבילה. אם אתה אוהב אותה באמת, אם אתה אוהב אותה בגלל מי שהיא, מה אכפת לי מאיתך או לא איתך? אבל אתה מניח שאם הוא אוהב אותה באמת, אתה רואה שהוא גם נותן לה בכל דבר. אני לא מניח, אני אמרתי, אם כשאתה איתה אתה נותן לה כי אתה אוהב אותה, אז גם כשאתה לא איתה, אתה אמור לתת לה כי אתה אוהב אותה. זה מה שאמרתי, אמרתי, אם. אם הנתינה שלך היא בגלל שאתה אוהב. אם הנתינה היא בגלל שאתה אוהב, אז אתה אמור להמשיך לתת גם אם אתה לא נותן. הפוך, ואמרו להיות כמו אמא לילד. שאירה זה כמו במרכאות, בלי תנאים, למרות שיש פה... אבל גם אמא לילד, גם היא יש לו לימיט של אהבה. גם היא, אם הילד יעשה תמיד הבלגן, היא תזמין לו משטרה. נכון? תשלח אותו לאימוץ. נכון. גם פה יש... בטוח. יש מקרים שכן. כל אחד יש לו את הרף שלו. ברף מסוים, במקום שישלחו אותה לאימוץ, אז היא אומרת, אתה תלך לאימוץ. אם הוא יביא אותה למצב שהיא צריכה עכשיו לקחת טיפול, מטפל, אז היא תגיד, תקשיב, ככה בבקשה אתה מטפל. איך אתה לטיפול? עכשיו בוא נסביר. רגע, שנייה. אם מישהי בוגדת בך, בעיקרון אתה אמור לאהוב אותה, בלי תנאים. עכשיו למה? כי את עצמך היית אוהב בלי תנאים גם אם היית בוגד בעצמך. מה זה נקרא בוגד בעצמך? אם נגיד בטעות, פתאום יד שמאל תיתן מכה ליד ימין, פתאום נתקלת. אז מה, אתה תגיד... אתה תשנא את יד שמאל? לא. זאת אומרת, זה אני. מה, אני אשנא את עצמי? אוהב את עצמי בלי תנאים. האמת שהיום כשאני בוגד, אני אוהב את עצמי. למרות שמה שאמרתי עכשיו זה לא נכון. כי אם יד שמאל יותר מדי תיתן מכות ליד ימין, יכול להיות שאתה תרצה להיפטר מיד שמאל. אם נגיד פה תהיה מחלה, המחלה הזאת הולכת להשמיד את כל הגוף. כמו סכרת, שבודים... גם את היד הזה אתה אוהב עם תנאים. זאת אומרת, נכון, אני מאוד אוהב את היד הזאת, בלי תנאים, עד גבול מסוים. לא מוכן שיתאיים לי על שאר המערכת. אפילו את עצמך, זאת אומרת שגם את עצמך אתה איפשהו אוהב עם תנאים. נכון? כן. עכשיו, אז בואו נשאל שאלה, האם באמת אפשר לאהוב בלי תנאים? אני רוצה פה להגיד מה. כן. אני חושב שעצם המודע שאתה אוהב משהו, זה כבר תנאי. נכון, תסביר. זה כאילו, אם אתה אוהב משהו, איזושהי, אתה אוהב משהו, ואם המשהו הזה לא קיים, או יחדל להיות קיים, או שישנה צורה, אז אתה לא תאהב אותו. אתה לא תאהב אותו. לא, אבל כשהוא קיים, אתה אוהב אותו בלי תנאים, מה הבעיה? אבל זה גם תלוי בו. התנאי תלוי בו. אני רוצה להסביר לכם מה זה. ואז אני חושב שאתה צריך לאהוב את הכל. כאילו, ואז מה זה הכל? אתה צריך לאהוב את עצמך, כי אתה יודע את הכל. מה שאתה אומר זה נכון בצורה חלקית. עכשיו בוא נתקדם. תקשיבו. בעיקרון, אנשים מחפשים אהבה. מה משנה? אנשים מחפשים אהבה. שיהיה להם טוב וכו'. אנשים מחפשים אהבה.
אבל אנשים מחפשים שמישהו אוהב אותם בלי תנאים, נכון? עכשיו, מישהי נגיד בא אלה לייעוץ ואמרה לי, שהייתה עם איזה מישהו, ואמרה לו, למה שלא תאהב אותי איך שאני? והיה שם איזה סיפור. ואז אמרתי לה, אז אני אסביר לכם את השכל שבדבר. אמרתי לה, אם הוא יאהב אותך איך שאת, אז למה שהוא יהיה איתך ולא עם השכנה שלך? מה זאת אומרת? אני אסביר לך. אם מישהי תאהב אותך בלי תנאים, בלי שום תנאים, משמע שגם אם אחר תהיה היטלר היא תאהב אותך, נכון? נכון. אז למה שהיא תאהב אותך? יכולה כבר לא בטח מדיניג'אד. נכון. ותכיר. זאת אומרת שאם היא איתך... אם היא צריך אותה? היא בחרה אותי. לא, רגע, תעצור, תעצור. זה כמו סמולטות, כמו הציץ אצלי. מה אני רוצה אני עושה? היא לא פעמת. אתה צודק מצד אחד, כי אתה אומר, אם היא אוהבת אותי בלי תנאים, כנראה שהיא פסיכית כל כך, אז לא אכפת לי שהיא אוהבת אותי בכלל, זה לא נותן לי כלום. כי זה כמו תגיד, זה כמו אני אגיד לך, הקיר אוהב אותך בלי תנאים. אבל הוא קיר. הוא מבחינתו גם אוהב את היטלר בלי תנאים. אני רוצה מישהו שיש לו שכל שאוהב אותי. נכון, שזה לא סתם היא אוהבת אותי, גם הקיר אוהב אותי. לא, אני רוצה שהוא אוהב אותי ולא מישהו אחר, נכון? לא, אבל זה חיסרון. אבל יש גם צד הפוך. יש גם צד הפוך. כי אתה רוצה בסופו של דבר, אתה רוצה ש... תראה, אתה חושב שאתה מושלם? עכשיו, אם אתה חושב שאתה לא מושלם, זה אומר שאתה לא אוהב את עצמך מספיק. כי אתה לא אוהב את זה שאתה לא מושלם. בהנחה שאתה לא אוהב את זה שאתה לא מושלם. עכשיו, אתה מחפש לחוות שלמות. זאת אומרת, אתה רוצה לגרום לכך שאתה תאהב את עצמך בשלמות, למרות החסרונות שלך. עכשיו, למה בן אדם מחפש אהבה, זוגיות? כי בזוגיות יש לו מישהו שאוהב אותו עם החסרונות שלו. זה הרעיון, שבזוגיות יש לך כאילו ישות שמקבלת אותך עם החסרונות. אתה אומר, רגע, אם הוא מקבל אותי עם החסרונות, אז גם אני אקבל את עצמי עם החסרונות. זאת אומרת שאתה כן רוצה שיעבור אותך בלי תנאים. אבל מה הבעיה? בלי תנאים. מה? אוקיי. אתה רוצה שיעבור אותך בלי תנאים. אתה אומר, הלוואי שמישהו יאהב אותי איך שאני. אתה אומר, אפילו אתה לעצמך, הלוואי שאני אוהב את עצמי איך שאני. אבל הקטע הוא שאתה לעולם לא יכול לאהוב רק... אתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי תנאים. אף אחד לא יכול לאהוב אותך בלי תנאים, ואתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי תנאים. למה? כי אם מישהו אוהב אותך בלי תנאים, בלי שום תנאי, זאת אומרת שלא משנה מה יקרה, זה טוב. אז למה שהוא אוהב אותך ולא מישהו אחר? אז זה כבר לא נקרא שהוא אוהב אותך. אז מה זה אומר שהוא אוהב אותי? כי כדי שבן אדם יגיד, אני אוהב אותך איך שאני. יכול להיות אופציה. וגם אתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי תנאים. כי כדי לאהוב את עצמך בלי תנאים, זה בעצם אומר שכל החסרונות שלך הם טובים. אז אם כל החסרונות שלך טובים, אז בעצם אתה כבר אוהב את כולם בלי תנאים. נכון. אז זה כבר לא נקרא שאתה אוהב אותך בלי תנאים, אתה כבר אוהב את הכל בלי תנאים. אתה אוהב בלי תנאים. אתה אפילו לא אוהב בלי תנאים. כי אם אתה אוהב את הכל, אז זה כבר אוהב. אז כבר אין דבר כזה אוהב. זאת אומרת שכדי לאהוב את עצמך בלי תנאים, אתה צריך להגיע למצב שאתה אוהב את הכל בלי תנאים, עד כדי כך שאין דבר כזה אהבה בעיניך. אם אתה אומר, אני אוהב את עצמי יותר משהו אחר, זה כבר, אתה אומר, פה יש יתרון שאין במקום אחר. אז אם יש לך יתרון, יש לך גם חיסרון. לא, שאתה לא יודע, זה לא שאתה כמו יתרונות שלך. למה? כי בעיניך זה מושלם. כן. אבל אז אתה לא אוהב את כולם. חסרונות, זה מושלם בעיניך? כן. אז גם שאלה, שלא, זה כולם. אבל הוא לא יודע... עם חסרונות, טוב, אתה מבין, האם אתה מסכים איתי? האם אתה מוכן להסכים שהחסרונות שיש בהיטלר, באחמדינג'אד, בסטן, בכל זה, יש אותם גם בך? כל מה שיש, יש בכל אחד. יש בך רוצח. מצד שני, גם היתרונות שיש בכל אחד יש בך. איכשהו אם תחפור פנימה, כן, יש בי גם את היתרונות וגם את החיסרונות. אז אם אתה אוהב את כל החבילה, באמת בשלמות, אז אתה אוהב את כולם. עד כדי כך שאתה כבר לא אוהב. למה? אבל אני לא מבינה. מה? שלא אוהב? אם אתה אוהב את הכל בשלמות, אז כבר זה לא נקרא שאתה אוהב. כי כבר אין לך השוואה, אין לך מה שאתה לא אוהב. אין לך את הכל, אתה אוהב את השנאה, אתה אוהב את החסרונות. אם אתה אוהב את כל המערכת, אז אין שום דבר שאתה לא אוהב.
אז אתה לא אוהב. אני לא חושב שאפשר להגיע לזה בכלל. עכשיו ניקח מה שהוא אמר. מה אתה אומר? עד עוד פעם חזרנו? אפשר להגיע לזה בכלל, לא אוהב את הכל. תמיד שאתה אומר שאפשר, מה אנחנו אומרים? אפשר. אפשר, יפה. אינסטינקטיבי, יום אחד אתה יקפוץ לך. רפלקסים כאלה. כן. כי הוא אמר עכשיו, אתה אוהב גם לסנוע. זה פעם דבר. אז סימן שיש גם לסנוע. באותו מקום שאתה, זאת אומרת, אני לא יודע איך אתה מגיע לאיפוס. עיון של אהבה. אם יש רגש אחד, עד הסוף, זה אומר שהוא נעלם. זה את מבינה? כן. זה הכל. אתה צריכה להגיד שלא הבנת איך הוא אמר שאתה אוהב לסנוע. זה היא צריכה להגיד שאת לא מבינה. לא אותי את לא מבינה, אותי את מבינה, אותו את לא מבינה. עכשיו בוא נתקדם. מה שאני בעצם בא לומר שבזוגיות, או בהערכה עצמית, אבל בוא נלך על זוגיות, אין שום אפשרות בעולם שאתה תאהב מישהו בלי שום תנאים. ושבו זמנית תאהב אותו יותר מאשר דבר אחר. אין אפשרות כזאת. אלא מה? אלא אם אתה אוהב את הכל. למה? כי אם זה בלי שום תנאים, אז אתה אוהב את הכל כבר. רגע, זה סגור לך? אין דבר כזה, אין דבר כזה. אל תצפה שיאהבו אותך בלי תנאים. כי אם יום אחד יאהבו אותך בלי תנאים, אז כבר אפשר לאהוב את הסמרטוט. למה לאהוב אותך? אני יודע עכשיו. אלא מה? השאלה זה איזה תנאים מציבים לך. זאת השאלה. בן אדם רוצה לאהוב את עצמו בלי תנאים. ואת זה רק אתה יכול להשיג. מעצמך. גם אם כל העולם יאהבו אותך בלי תנאים, נגיד שכל האנשים בעולם אוהבים את הכל בלי תנאים. זה עדיין לא גורם לכך שאתה תאהב את עצמך בלי תנאים. גם אם כל האנשים בעולם יאהבו את הכל בלי תנאים כל הזמן, עדיין זה לא אומר שאתה תאהב את עצמך בלי תנאים. כי אתה יכול להגיד, אבל אני לא אוהב את עצמי. לכן, אהבה בלי תנאים כלפי עצמך יכולה לבוא רק מעצמך. מה זה אהבה בכלל? שאין לך התנגדות. שאין לך התנגדות. אז זה אהבה בעצינה? כן, כן, נכון, נכון, השלמות הזאת. כן, אבל יש איזו השפעה, שאם כל העולם יאהב את ה... אם אתה היית במדבר, אם היית במדבר, והיה רק דומם סביבך, הדומם לא אוהב אותך ולא שונא אותך בעיקרון, למרות שאתה יכול להיות שונא אותי, הוא שמש, בסדר? אבל בוא נניח שהיית... אבל גם אוהב, גם שונא. עכשיו, אבל גם אם כולם יאהבו אותך בלי תנאים, בסופו של דבר, כדי לאהוב את עצמך בלי תנאים, צריך לבוא מתוכך. אתה צריך לאהוב את עצמך בלי תנאים, ושים לב שלאהוב את עצמך בלי תנאים פירושו, לאהוב את הכל באותו מידה. אין דבר כזה אני אוהב את עצמי בלי תנאים ואותו עם תנאים. אין וריאנט, אין חיה כזאת. אז אם אתה אוהב את עצמך ללא תנאים, משמע שאתה אוהב את האור. הכל ללא תנאים, ואז אין משמעות לאהבה. ואין דבר כזה אהבה, משהו שאתה מתעלמתי. בקצה האחרון אין דבר כזה, כן, אבל גם אין דבר כזה שנאה. כשאמרת אין דבר כזה אהבה, התכוונת גם אין שנאה. למה אנשים בוחרים את הזוגיות הזאת? עוד השנייה. עכשיו, מה יש בזוגיות? בזוגיות זה סיפור אחר. בזוגיות זה סיפור שיש לך, כמו שאמרנו, אין סוף מינוס אחד. זאת אומרת, יש לך אהבה בלי תנאים. עם תנאים. עם תנאים מאוד ספציפיים. לדוגמה. נגיד שמישהו, נגיד...